אוי אוי אוי, פרק עצוב, פרק סיום של העונה הראשונה. אנחנו היינו אין לי מספיק אצבעות, נראה לי 7, אבל 7 פעמים שנפגשנו. הייתי צריך להגיד לכם בפרק השלישי גלידה, אבל עדיין. כן, בואו נתחיל. אחרי הפרק הזה ניפגש בעונה הבאה, אחרי הפרק הזה כמובן, כי אני לא אעצור אתכם באמצע בלי לפגוש את שמואל ונתניה לפני זה, או שכן. שמואלה! מה? איפה את? אני כאן! הולד לי כתעבוף! אני אמשוש לך. סוף, אפשר לגעת לבנים בביצים! אתם יודעים מה זה אמשוש? למשש ואמצוץ בו זמנית. זה נקרא אמשוש. אם שנביא צוות תמונות ברדיו. צוות תמונות, אולי אני אשלח לכם תמונות שלנו. סתם חיים בסרט. נראה לכם? יש לכם תמונות בטלפון. אבל תסתמי, אבל אם יהיה צוות שם ברדיו, נוכל לצלם אותנו אמיתיות. מצוצות אחת לשנייה. נכון, אבל לא. פחות. אולי בפרק האחרון של העונה השנייה נחשוף מי אנחנו באמת. סתם. שמואלה, יש לך בעיות נשימה? כן, האמת יש לי. אפשר לדעת עם זה? אני אחלוק אותה! טוב. איפה סבא שלך? גם אותה אני אחלוק! סבא שם, שמואלה! גם אותך אני אחלוק! הבנתי. את לא תגיעי בסבא שלי! אני גם בך! לא יפה! היא מוצצת לי! כאילו שאני לא מוצצת לך כל היום. שקט בנות! אנחנו בפרק סיום! צודק. יהיו רציניות! נעוף מכאן. ביי! אוקיי, זה היה סבא של שמואלה, מאוד מביך. מאוד מביך. בשרת גרגורי וחבר החטא שלי טנקן. שרת גרגורי! טוק לא פה. אפשר להביא בבקשה טוק. ואיך אחר כך לזיין אותה? קדימה, בואו נמשיך חברים! אז ככה, סיפור מאוד מגניב שקרה לי. הלכתי אתמול במסדרון והלכתי והמשכתי ללכת ואז הפסקתי ללכת. באמת? כן, את לא תאמיני, אבל זה באמת קרה. כולם יכולים להפסיק ללכת. אבל אחרי שהפסקתי ללכת המשכתי ללכת. אוי, זאת אתה מטריד. ואתם יודעים איפה הלכתי? לאיפה? אני לא יודעת. איזה מטריד זה, יאללה. מטריד? רגע, מה? זה שאני בתוך מסדרון ויש בקצה שלו ארון. רגע, מה? למה יש בקצה שלו ארון באמת? למה אנחנו באמת בתוך מסדרון עם בקצה ארון? הצלו! ארון! נו, סבא! עכשיו כשנתנאל פה, אפשר להגיד לה שהיא ילדה את יודעת שאני שמעת? יפה לקלל אחד את השני, זה לא... סבא, יעוף מכאן! סבא יבן! מה רבן? אני פשוט אוהבת לתקוע גרפסים כי אני בת... כל הכבוד. אני זאת ריל כמו בבא סקיבידי! What the fuck? בואי נגיד שלא ראיתי את זה עכשיו, אוקיי? טוילט, קיות! אני אוהבת למשמש גייסים! לעבור לגייט, למשמש אותו! לא, זאת הרגל שלי, זה לא הגייט! טוק! שלום! תקחי שלום! לא! זאת לא טוק! זאת חנה! שלום! תאכלי חומוס עם חנה!
גשם, את מקבלת התקף לב ועוד 3, 2, 1. טוב, שמונה, ראית? איזה קסם, הרגתי את חנה. איזה מזל. רק בעטתי לה בביצים, למרות שאין לה. בעטתי לה בביצים של הבעלה. טוב, אני מי שמדלגת עליה, אתה גורם לילד. בוא נביא את הילד שקוראים לו ילד. ילד. בוא נביא את ילד. מה קורה? מה יש לכם? שלום ילד! זה אני. ילד, נכון. זה לא, אני לא ילד, אני ילד. איך קוראים לך? ילד! נו. אני לא ילד, אני ילד! אוקיי, אני הולך. נתנאל, פגשתי את הרגע! כן, גם אני פה, את יודעת. גם אני פה. ילד! מה? בוא רגע. אוקיי. אוי, הביצים! אוי, איזה מנהל! ביי, אני הולך! איזה מנהל, מים, שמע לבן נתנאל! אז איפה הייתי? קודם בעטתי לחנה בביצים, למרות שאין לה. אז הכוונה היא הייתה לביצים שלמעלה. מה את מתכוונת לפיתוח? אמרתי, אבל לא שמעתם. אנחנו מתכוונים של מתחת ראש שלה. כן. איפה שהיא מניקה את הילדים שלה. על החזה. ממש על החזה. ויש לזה עוד שם. השם שלי זה. יופי. עכשיו שאתם יודעים. בואו נמשיך לטייל בבית ספר. מעניין את מי עוד נפגוש. לברוח, זה סבא של שמאלה! צריך להמשיך לברוח! חתיכת! סליחה, זה לא היה מתוכנן, בטעות יצא לי. תברחי! סקיבי אתה בקודם השרדיס אני עדיין פה למה? רוצו! חתיכת בן גם לך בעטתי באשרים שלמטה המתנדדים ששם למטה נורא אהבתי שם בנט רוצה להיות חבר שלי? רוצה להיות חברה שלי? לישון ביחד? אוי לא! לברוח! למה אני בורחת ממך? כי דפקטית. עכשיו אני לא דפקטית, אני פיסטית. יש במיטה! בוא נשב ביחד. כן, בכלל לא משהו שאתם לא חושבים עליהם. כן, בכלל לא אתה, אנחנו בכלל לא עושים. כן, אנחנו בכלל ממש לא עושים. אוקיי. בוא נסכם את כל מה שהלכנו לנו השנה. יש לי רעיון. עם הספה, השרת גרגורי. אני שונאת אותך. למה? כי, לא יודעת, כך החלטתי. בוא נסכם עם כל מה שהיה לנו בפרק של השרת גרגורי. לא. אל תפתירי לי אותו! יופי. עכשיו שסיפרתי לך את האמת אני מרגישה הרבה יותר טוב. אבא, סקיבי! עזוב את זה. אני אוהדת את זה. ועכשיו לענייננו. איפה הייתי? לחדשות בית ספר. טוב, נראה לכם שאני אצנזר את זה? בית ספר חמצוצים. וואי, שמולה יש לך מאוד גדול, ממש ענק. יש לך גם
מה שרציתי להגיד קודם. סליחה. מה שרציתי להגיד קודם זה היה... חשבתם שאני באמת אגיד לכם מה רציתי להגיד? טוב, אנשים ראש, היום אנחנו בשיעור במטף חלו. ככה גאלים במטף מדברים ככה, מה מדברת, מדברת. תשמעי, יש איזה טרנד עכשיו של משהו שנקרא ASMR. אז אני רוצה עכשיו לתת לנתנאל את הכבוד ולעשות לנו ASMR. תקשיבו, מישהו מה בכל ASMR כולן חושות. זה פיספה שניצל טעים. אני נצחה אותה עכשיו. מה תעשים את זה בכוונה יש את זה. מה קרה? שכחתי את הדולק! סתם צוחקת. אני ממש אוהבת שגרגורי לא נמצא כאן. שהגה של גרגורי תבוא לי בסיוטים. איזה מזל שגרגורי לא פה.